הכנסת ישראל כץ לעלות לדוכן על מנת להשיב לחברת הכנסת מרב מיכאלי. הנושא הוא מסלולי נחיתות בנמל התעופה בן גוריון. חברת הכנסת מיכאלי תיגש למיקרופון באולם ותקרא את נוסח השאילתה שמספרה 51. תודה רבה אדוני. כבוד השר, בעניין מסלולי הנחיתות החדשים בנמל התעופה בן גוריון, רצוני לשאול, באיזו שנה אושרו המסלולים החדשים? האם לפני פתיחת המסלולים נעשתה הערכה מחודשת בהתחשב בריכוזי האוכלוסייה? מדוע לא תאסרנה טיסות בין השעה 11 בלילה ל-5 בבוקר, הגבלה המוכרת בעולם? והאם נבחנו חלופות לאחר פתיחת המסלולים החדשים בהתחשב בתלונות? תודה לחברת הכנסת מיכאלי. אדוני השר. אדוני יושב ראש, כנסת נכבדה, חברת הכנסת מרב מיכאלי, השאילתה הועברה להתייחסות מנהל רשות התעופה האזרחית ולהלן תשובתו. סליחה אדוני השר, חבר הכנסת בר ובמיוחד החברים בתאים. יש להבדיל בהמשגה בין הביטוי מסלול כמסלול המראה ונחיתה, אותה תשתית פיזית על הקרקע, לבין נתיבי טיסה או נתיבי גישה לנחיתה, אותם נתיבים באוויר שעושים המטוסים בדרכם אל המסלול או אחרי המראה מהמסלול. מסלול ההמראה והנחיתה בנתב"ג אושרו במסגרת תוכנית המתאר הארצית של נתב"ג תמ"א 2/4 בשנת 1997, והתבססו על תוכנית מוקדמת יותר. בתמ"א יש התייחסות גם לנתיבי הגישה לנחיתה, והדבר אף נבחן בבג"ץ מודיעין בשנת 2010 וקיבל התייחסות של שופטי בג"ץ. נתיבי הנחיתה בנתב"ג מוכתבים מתקינה בינלאומית, מאילוצי שטח וטופוגרפיה ואילוצים ביטחוניים. נקודתית, נתיב הנחיתה מעל תל אביב יפו קיים שנים רבות מאוד ללא שינויים מהותיים. בשנים 2011 עד 2014, במהלך מיזם שדרוג התשתיות בנתב"ג, היו תקופות בהן לא נחתו בכלל על מסלול 12, ולכן לא עברו מטוסים מנתיב הגישה לנחיתה מעל תל אביב והסביבה, שהמסלול לא היה שמיש. 2. לקראת סיום מיזם השדרוג, נעשתה הערכה לגבי תבנית התפעול המבצעי של נתב"ג, ומנהל רת"א פרסם הנחיות בנושא. יש לציין בהקשר זה שתי עובדות. א', ההנחיות היו בהישען ובהתבסס על הנחיות התמ"א שקובעות חד משמעית שמסלול הנחיתה המועדף יהיה מסלול 12. זה שהגישה לנחיתה אליו מעבירה את המטוסים מעל תל אביב. ההחלטה נתקפה בבית המשפט המחוזי לעניינים מינהליים ואושררה לי לבית המשפט. 3. שעות הפעילות של נתב"ג לא הוכתבו בתמ"א. גם נושא זה נשקל לפני גמר מיזם השדרוג והובא להכרעתי בתחילת שנת 2014 מתוקף סמכותי בחוק הטיס, התשע"א 2011. בנתב"ג נהוגה הפסקה בת כמה שעות בהמראת מטוסים במהלך הלילה, אכן הפסקת נחיתות לא הייתה מעולם. שעות עוצר פעילות נהוג בחלק מהשדות בעולם. למיטב ידיעתנו, בשום מדינה אין מצב בו אין אף שדה בינלאומי פתוח. כמובן שהפסקת נחיתות בשעות הלילה תשליך מיידית על כמות הטיסות בנתב"ג, על היצע הטיסות ועל פיזורן. יש לכך השלכות כלכליות ברורות, והיא נדונה בוועדה ציבורית מיוחדת שפועלת מכוח התמ"א עצמה. למיטב הכרתנו, אין מדינה עם מאפייני תנועה כמו של ישראל, שאין בה שדה תעופה בינלאומי אחד לפחות פתוח בשעות הלילה. 4. בשבועות האחרונים מתקיימת ברת"א בחינה של עדכון תבנית התפעול המבצעי באופן שיקל על תושבי תל אביב והתושבים לאורך נתיב הנחיתה על מסלול 12 ותפחית את מספר התנועות ומשך שעות הנחיתה מכיוון זה בלילה. כבר פורסמה טיוטה לעדכון התבנית, נתבקשו התייחסויות נציגי היישובים הסובבים את נתב"ג, ובקרוב תתקבל החלטה בנושא. שאלה נוספת לחברת הכנסת מרב מיכאלי. תודה עד כה לשר התחבורה. שאלה נוספת לחברת הכנסת מרב מיכאלי. אדוני, כדי לסבר את אוזנך, אני קיבלתי עד כה 884 פניות מן הציבור בעניין זה. אין נושא
אפילו לא ההתמחות שלי בשאילתה, הרבה פניות. קרוב ל1,000 פניות בנושא תושבים שבאמת בריאותם הולכת ומדרדרת בעקבות חוסר שינה. עכשיו, אני חייבת לציין שפניתי אליך במכתב בעניין זה. ב-1 בספטמבר 2014 יש לך זכות להישאר בתפקיד כבר זמן רב, לשמחת כולנו כמובן, או באופן חלקי, שמחה, לא עניין אישי, פוליטי. כבר ב-1 בספטמבר 2014 לא נענה מכתבי מעולם. בעקבות זאת שלחתי אליך שאילתה רגילה שלא נענתה מעולם. עכשיו, אתה ודאי מקבל גם חלק מן הפניות האלה, הרי הן ודאי לא מגיעות רק אליי. אנחנו מדברות על זה שהמסלולים תוכננו, התמה שאתה מדבר עליה, נעשתה בשנת 97, הם נפתחו במאי 2014. זאת אומרת, עבר המון זמן מהתכנון ועד שהם התחילו לפעול. עכשיו, במאי 2015 התקיימה ישיבה של ועדה ציבורית, ורת"א הציעה החלטה להפחתת הנחיתות בלילה, אבל היא משאירה את המצב שבאמת תושבות ותושבי אור יהודה ודרום תל אביב ימשיכו לסבול מחוסר שינה כרוני מאוד חמור וקשה. במקביל, אגב, היא מקנה כמעט חסינות ל1,700 תושבות ותושבים ממזור ומבארות יצחק, ההחלטה הזאת, שאתה אומר שאמורה להיות מאושרת עכשיו. למה שלא תשתמש, באמת זה השכל הישר, למה שלא תשתמש בסמכותך כשר התחבורה, בשביל לעשות את השינויים הנדרשים לבריאות באמת הכי בסיסית של התושבות והתושבים באזורים האלה? לא יכול להיות שחישובים כלכליים לא ייקחו בחשבון גם את העלות של הנזקים הנגרמים מהרס חיי התושבים האלה. תודה לחברת הכנסת מיכאלי. סליחה אדוני השר, יש שאלה נוספת גם לחברת הכנסת זנדברג, ואז כבוד השר כץ ישיב לכולם. תודה אדוני היושב ראש. אדוני השר, הנושא הזה כפי שידוע לך הוא מלווה אותנו שנים רבות. הוא היה מטרד בעבר, אחר כך בגלל עבודות שיפוץ במסלול הייתה איזושהי הפוגה לתקופה מסוימת, ואז כמו במשל העז, כאשר מחזירים את העז פנימה זה פתאום מרגיש הרבה יותר גרוע, ולכן המצב שהגענו אליו עכשיו. השאלה הנשאלת היא כזו, יש חלופות, הן חלופות יותר קשות ויותר יקרות, שבהסטת המסלול או בחלוקת הנטל בין מספר מסלולים שונים. השאלה היא האם נבחנו חלופות אחרות מלבד שיפוץ המסלול הקיים והחזרתו לעבודה בדיוק באותה מתכונת שמן הסתם תגרום בדיוק את אותו המטרד. תודה לחברת הכנסת זנדברג. אדוני שר התחבורה, בבקשה. טוב, באשר לשאילתות הנוספות, קודם כל לגבי המכתבים שלא נענו, זה ייבדק. יש נוהל שהוא אמור לוודא שעונים על פניות. לגופו של עניין, אני הקראתי בתוך התשובה חלק מהשאלות, מהתשובות לשאלה הנוספת. יש את התמה ויש את קביעת התבניות ואת ההחלטה המקצועית העדכנית בזמן אמת. שני ראשי רת"א, רשות התעופה האזרחית, אלוף במילואים ליאור ארום שהיה, תת-אלוף במילואים יואל פלצ'ו שנכנס לתפקיד, שניהם ברשות המערכת עסקו בנושא, עוסקים בנושא, והם נמצאים באותם המסקנות. הם גם מוקפים בצוות אנשי מקצוע שדנים בכל עת בסוגיות האלה, תוך הידברות מרבית עם כל ראשי הרשויות וארגונים ציבוריים ואחרים בעוטף נתב"ג. אז העובדה היא אבל, וצריך לזכור אותה, ואמרה חברת הכנסת זנדברג, אמרה שזה כמו העז שבשעה שקיבלתי החלטה קשה לשדרג את המסלולים, החלטה שנמנעו חלק מקודמיי לקבל, כי המסלולים כמו שהיו, הם היו עם בעיה בטיחותית של מסלול שמצטרף למסלול, הם הוקמו על ידי הבריטים. אנחנו לפי תוכניות מקצועיות שדרגנו את המסלולים, זה לקח מספר שנים, גם הושקעו בזה משאבים לא מעטים, גם בונים מלבד פיקוח שסיימו לבנות מאוד גבוה ואפקטיבי, כל זה כדי לשפר את בטיחות הטיסה ואת יעילות הטיסות. העובדה, ושתיכם תושבות תל אביב ומייצגות בכבוד את תושבי תל אביב, העובדה היא שמטוסים שטסים הם משמיעים רעש. אגב, אני עד לעובדה הזאת כי נולדתי וגדלתי ואני גר
במושב שיש לידו בסיס חיל אוויר. כשאני לא שומע רעש, כמה שניות אני פתאום שם לב שמשהו לא בסדר. אני לא מצפה מכולם להיות במצב הזה, אבל העובדה היא שנתב"ג מוקף ביישובים קטנים וגדולים, בדרך כלל גדולים, ובכל החלטה שמתקבלת יש כאלה שסובלים מכמות רעש כזו או אחרת. אני יכול לומר לכם שהשיקולים הם מקצועיים בלבד, תוך קשב לפניות הציבור, לפניות ראשי הרשויות, עתירות שהיו בנושא ואחרות, והנושאים נבדקים כל הזמן. הפתרון האמיתי הוא כמו בכל מדינה מתוקנת, להקים שדה משלים. אני לא מדבר על השדה ליד אילת, שדה רמון שהוא במקום אילת, שהוא שדה חירום. בטווח של כשעה נסיעה מהמרכז, להקים שדה משלים. נבדק נושא נבטים, והיום יש החלטת ממשלה בשיתוף עם מערכת הביטחון לייעד את נושא שדה התעופה ברמת דוד, אדוני שר הביטחון, על מנת שאפשר יהיה משם לקיים תעופה אזרחית. הדבר הזה צריך להתבצע, ואז יחולק הנטל הזה, גם ביום וגם בלילה, והוא באמת יאפשר סוג אחר של פתרונות. כי בתוך התווך הזה, חברת הכנסת מיכאלי, שאני אומר כלכלי, אז אני מתכוון לא רק לכלכלי שהם ירוויחו יותר או פחות. האם את מציעה לשתק את התעופה הישראלית, לסגור את השמיים שפתחנו, שמאפשרים להמון ישראלים, מי טס בשדה התעופה הזה? ישראלים ותיירים. והמון אנשים נהנים מהעובדה שהם יכולים לטוס ולחזור, וגם במחירים שהולכים ופוחתים, ויעדים שהולכים וגדלים. אי אפשר להחזיר את הדבר הזה אחורה, אפשר לבדוק, למקד. לכן השדה המשלים הוא יכול לפתור חלק מהבעיה, ובטווח הארוך אגב, בהחלט ניתן לבדוק גם אופציה של אי בים, שעליו יהיה עם זה תעופה, אבל זה לא פתרון לשנים הקרובות, זה דבר שבהחלט נבחן אותו, ונקדם אותו לטווח הארוך. כאשר יושבים, שר יושב, השרה לעתיד מיכאלי, יושבת כל סיעת העבודה, השרה לעתיד אני מקווה, באיזשהו שלב, ותדרשי לקבל החלטות, גם את תתבססי על חוות דעת של אנשי מקצוע שאמונים על התחום, תשמעי גם את הערות הציבור, ובסופו של דבר צריך לקבל החלטה, ויש רק החלטה אחת ועומדים מאחוריה. אי אפשר לקבל החלטה אחת ולהתפנק בכיוונים אחרים, או שיש טיסות או שאין טיסות, וזו הדרך שבה אפשר, ואני אומר, עמדתי בחזית עם ראשי רשויות ומול אחרים, והתפקיד הוא למצוא את נקודת האיזון. כל הערה, כל פנייה בהחלט נשקלת, זה לא שלא מקשיבים, אבל בסוף צריך לקבל החלטה ולעמוד מאחורי ההחלטה. אני שלם עם ההחלטה, אגב, לא כל מה שאנחנו רוצים. אז רשויות התכנון והגורמים האחרים מאפשרים לנו, אנחנו כפופים גם כן בכל הרשויות האלה שמפקחות על כולנו, רשויות חוקיות, ולכן אני אומר בלי דמגוגיה, והייתי גם בדרום תל אביב ששם עיקר הרעש, ואמרתי להם והופעתי שם, והם גם חלק אמרו נכון, זה היה. עכשיו זה חזר פחות, אבל זה חזר. צריך להסתכל באומץ. אני אומר עוד פעם, האלטרנטיבה והפתרון זה שדה משלים, שאני מקווה שהכנסת תסייע לקדם אותו במהירות. גם שם יבואו, אגב, חלק מהתושבים יגידו לו אצלנו, ובסוף צריך לקבל החלטות נכונות. תודה רבה. אני מודה מאוד לשר התחבורה והבטיחות בדרכים, חבר הכנסת ישראל כץ, שהשיב לשאילתה של חברת הכנסת מרב מיכאלי, גם ענה לשאלות נוספות. חברי הכנסת, נא לשבת. חברי הכנסת, לרבות חברי הכנסת לשעבר, חברי הכנסת לרבות סגני שרים. נא לשבת, חברי הכנסת. לפני שנעבור לציון יום ז'בוטינסקי,